יופי של מסירה. אז יש לנו כאן איזשהו קרב בין גרנפלד בצד אחד למיטשל וואט בצד השני. מקבץ הודעות על רקע הסלים הנהדרים האלה לאחר מכן. ידוגו, אבל מאבד. תרשום, וקבל תרשום, תרשום, טיים, תרשום. טיילר אניקאט. וואו! ווינדמיל של טיילר אניקאט. מרים את כל הקהל הכתום על הרגליים. אתה מבין למה חשוב שיהיו פה ילדים? הודעה קצרה על רקע הווינדמיל הזה. בום! וחוזרים. מיטשל וואט לפרסטון נוילס. וואו, איזו שעשה, הביא אותה, משצה את אניקאט, נותן לנוילס, הולך כל הדרך, אניקאט! זה היה פוטבק עם הסנטר. אתה יודע למה הוא זה? הנה, תראה את זה. הוא יכל למסור פה, לא מסר. תראה איזה גובה הוא מתרומם. יש לו יתרון, הוא פשוט יכול לחכות באוויר. בדיוק. דיברתי על זה, על ביטחון. ראינו כבר את הבחורצ'י כזה עושה איזה שלשה או שתיים חשובות העונה. כמובן שתיזכר מכולם השלשה שניצחה פה את מכבי תל אביב, אבל שחקן עם יד טובה, וכמה מהנקודות שלו היום הגיעו בזמן מאוד מאוד חשוב. יודעים בצוות המקצועי של נס ציונה שיש על מי לסמוך. רק נאמר שהשלשה הזו היא היחידה של נס ציונה במחצית הראשונה. כן. במחצית השנייה, בראשונה היו לה חמש. חמש. אז זה... הרצליה צריכה להבין. יואו! פסק זמן של הרצליה בעוד אני מדבר. מאיר טפירו מאיר, תראה את זה, טפירו רואה את זה, עין עקומה, ובום! לא יומן. לא יומן, קודם כל טפירו עושה מה שרכז צריך לעשות. מרים את הראש, זה לא משנה אם זה מעבר לקו מחצית המגרש. יואו! אניקאט שמה, שכחו שהוא יודע לקפוץ. תראה את זה, שלושת רבעי מגרש. כולם הולכים. יאה. בסיסי הקהל משלמי טפירו עם 8 נקודות ו10 אסיסטים, 2 ריבאונדים ו2 בודי כדור, שזה יפה. והנה עוד אחד מההיילייטים שראינו מקודם אצל טיילר אניקאט. והקהל פה על הרגליים צורח נס ציונה, נס ציונה, ובצדק ברבע הזה 17-8 לזילברשטיינים. לובש כתום, אז הוא בטח מבסוט. הנה אניקאט שולח עכשיו את פרסטון נוילס! איזה דנק של פרסטון נוילס! שהוא יותר נמוך ממני, 1.85 מטר. ואיזה משחק הגנה נהדר, משחק התקפה לא רע בכלל, עם קצת שוטיים לקהל, אבל מה שחשוב זה ניצחון 75-60.